בפרקים הקודמים של הישרדות. אביטל וליאורה, אחת מהן תצטרף לשבט אינאגו. ריקי, מי זאת תהיה? כשבחרה ריקי את שבט אינאגו, ליאורה לא הייתה ברשימה. ליאורה היא מאית כמוני. אז די מתנגש, וקצת ייקח לי את המקום. לא רוצה, נוצא להיות האמא היחידה שעל הכתף שלי התרבקו, ובזה זה נגמר. אבל חברי השבט לחצו. יאללה, ליאורה. ליאורה, אני ממש לא מסכימה איתכם. וליאורה הצטרפה למורת רוחה של ריקי. זאת החלטה שבטית, ואין מה לעשות. האימות בין שתי האימהות היה בלתי נמנע. חבר'ה, אל תשתוללו עם האוכל. ריקי תופסת את המקום האימהי בשבט כדי להשתלט. אני וליאורה לא מסתדרות. שתינו אימהות, וזה מתנגש. יש לנו הקצבה, אני הולך לפי הקצבה. מה זה, הלכנו לפי הקצבה? היום זה יום מיוחד. די מיוחד, את כל היום מיוחד. אנחנו לא ישקות ומשוחחות יותר מדי. די שמרות מרחק אחד מהשנייה, וזה עדיף. שבט אינאגו, מנצחים במשימת החסינות! שבט קראו הפסיד פעמיים ברציפות במשימת החסינות. זה ממש מתסכל, זה ממש קשה. ונועה, שהרגישה מאוימת, פתחה בקמפיין להדחת זיו. אני חייבת לעשות איזשהו מהלך, כי אם לא, אני פשוט הולכת הביתה. היא לקחה את חנוך לשיחה והבטיחה לו רוב נגד זיו. יש רוב, יש כל הבנות, ואתה, זה חמש. זיו, נכון אותה. סגור. במועצת השבט, חנוך דבק בעקרונותיו. יש לי סיבה להדיח את זיו. מספר סיבות, כאשר העיקרית ביניהם היא הזנחת האש. וכאשר... זה שלא התנקמו בך במועצת השבט שיתנקמו. הבא, שאתה תהיה עמודה חבא. שיתנקמו. אני נשאר בהצבעתי, כיוון שאני בחרתי להצביע להדיח את זיו, ואמרתי לו את זה, והוא גם יודע זה את נכון. זה. חנוך עמד במילה שלו, אבל הבנות לא סיפקו את הסחורה. וחנוך הופתע לראות שדווקא על הפית של נועה הוא זה שקבע. השבט אמר את דברו. אחי, יש לך זיפו? במועצת השבט היו מספר התחייבויות של אנשים להצבעה מסוימת שהם לא עמדו בה. יש כאן סבב של שקרים. זה יהיה יותר מטיפשי, ואני חשבתי שיש קצת אינטליגנציה, שאתם חושבות שבסיבוב הבא הברית הזאת לא תזרוק אחת משתיכן. אני מאוד מוכזב. יעל, הדס ונטלי, שלושתן באו אליי ואמרו שהן הולכות להצביע לזיו, וברגע האחרון שינו את דעתן והצביעו לנועה. אותי זה מרגיז. אני בטוח שעשיתם טעות בהצטרפות שלכם לברית הזאת. אני בטוח, כי זה יבוא נגדכם, זה יתהפך. שבט קרא ובלי שום קשר, תודה רבה על היום. ושלעזאזל כבר נתחיל לצאת משימת חסינות. אמנם האש חמה, אבל המרחק ארוך. יעל הפחידה אותי במועצה, לא הבנתי את הדיבור שלה פתאום, נשמעה לי לא בטוחה, די מאוהרת, לא יודעת מי נגד מי. זה לא בן ברית שאתה יכול לרוץ איתו עד הסוף. יש פנקס קטן, והעת רושמת. הולכת עם אקדח מעשן במכנסיים, זה מסוכן מאוד. אתה יכול לקבל כדור ברגל למטה. המאיה!
קמנו בבוקר, אחרי מועצת השבט, בכפר הנטוש. רעבים, עייפים, תחושה הייתה לא נעימה. שלושתם שקרון, לגבי הצבעת. אתה אומר שאנחנו שקרניות? כן. אני מודה שאתמול הייתי מעורערת, אני בברית, אני בחרתי עם השיקולים שלי בראש ללכת לפי המילה שלי. אם אתה מעכשיו בוחר לתת לי תו, לשים לי תו, יעל שקרנית, אין בעיה. כשאת הולכת עם הברית, זה לא העמדה שלך לפנות אותה אליי אתמול. הייתי מעורערת אתמול, אני גם חשפתי את זה במועצת השבט, זה הכל, ואני אמרתי, אני עם המילה שלי הולכת עד סוף המשחק, ואם אני, זה יעלה בשם שלי, אין בעיה, אני בראש מורם נקודה. אין יותר מה לדבר על זה מבחינתי, אתה רוצה לקרוא לי שקרנית? תקרא לי מהיום שקרנית. אני לא שקרנית. קיבלתי רגליים קרות. אמרתי, נכון, כן, אני אדיח את זיו, הכל בסדר? אבל זה לא קרה. חנור, זה מה שאתה אומר. סליחה, אבל בעצם, כשהדס אומרת כן לזיו וכן לנועד, אז גם היא שקרנית. הדס גם שקרנית, בוודאי. חנור הסתובב אליי, ואמר לי שאני גם שקרנית, ונורא נפגעתי. מבחינתי, אני אגיד לך את האמת. ירד לי ממך, איבדת אצלי המון נקודות. היה לנו שיחה מאוד גרועה. נסברתי לך שהדרך היחידה שאני אצביע לנועד, זה בגלל שאני לא רוצה לשרוף את עצמי, אוקיי? אם הרוב מצביעים לזה. אני מאוד רציתי להדיח את זיו, מאוד. אבל אני לא יכולה להרשות לעצמי שזיו יסמן אותי, שיכעס עליי. אני יודעת שגם ככה הימים שלי ספורים. ולא הייתה ברירה, כי בכל מקרה לא הייתה אף, ואנחנו נשרפתם. אני אצחבט. אני כועס על הדס, היא אכזבה אותי, היא לא עמדה מאחורי דבריה, וציפיתי שבקשר איתי, היא תשמור על זה. לא, את יצאת טוב מזה. לא, הבנות לך, לא יצאת. קודם כל. כל הבנות לא יצאת טוב. אני יצאתי טוב עם האמת שלי, ואני שקט מזה. מצוין, מצוין. ואת לא צריכה להיות שקטה. את יודעי לך שזה רק ישחק לרעתך בעתיד. ברור לך מה... מי המותח לך. מה זה? אני כולי משתדלת לא... אני לא... שנייה. טוב, אחר כך. פתאום אני מבינה שהכל... הכל התערבב על הצד הלא טוב. הבנות בשבט יחזבו אותי. אני מרגיש שאני לא יכול לסמוך עליהן, ואני סומך בהחלט יותר על הבנים עכשיו. ולכן אמרתי לך, הבנים, אם אני מעלו שאני מצביע, אמרתי לך שאני אגיד לך, זהו ושאני. אני אמרתי לך, בינינו סיכמנו, בינינו סיכמנו או לא סיכמנו? סיכמנו. מה הצבעה? סיכמנו. נכון? אני ידעתי מראש. זה הכל. אבל סיכמנו את זה, סיכמנו, אתה אמרת, אם אני מצביע נגדך, אני אגיד לך. אני אמרתי לך, אם אני מצביע נגדך, אני אומר לך. נכון. אנחנו מדברים בינינו בלבל אישי מאוד מאוד גלוי. ואני מעריך שגם הוא יגיד לי את אותו דבר בפנים. יבוא היום, אם יבוא. אז אני חושב שבינינו את האמת שלנו. את האמת שלנו יש לנו. יותר קיימנו מאשר מה שהיה פה. מה שהיה פה זה סיבוב של שקרים ותחמנות עליי. נכון. זה הכל, מעבר לזה לא היה שום דבר אחר. לא, תקשיב, אנחנו צריכים לשים את מה שהיה מאחור. יחד עם זה בינינו, הם גם סימכו את עצמם. בואו נסגור את הנושא ככה. סבבה, נסגר. שיהיה לנו בוקר טוב, ושנביא את המשימה היום, בקטעים. נסגר מזמן. יפה, יש משפט שאומר, כול קל בג'י יומו, וכל אחד יומו יגיע. שוויה שוויה. תן לי שיקח. תעדי לך איפה שלהם, לא. אשתי לא פה, אז אני לוקח את זה ממך. בוקר טוב. בוקר טוב. מה נשמע? אתה חושב קדימה. מה? מה זה אורז פה? ממש טעים. מי יצא לך אורז, ליאורה? האמת שתהיה בריאה. אורז זה אחד אחד כמו שהוא. בין החביסה למריסה. אה, זה טעים. קמנו בבוקר, ליאורה כהרגלה הכינה לנו אורז מדהים. חבל על הזמן. אני מקווה שיש עוד. בטח שיש עוד, יש הרבה. חבר'ה, האורז ממש מגיע. אין מצב שמישהו יוכל מזה. ויקי ידעת לעשות הצגות, חיפשה איך להתקיף אותי. זה פגע בי. לא. זה מגעיל, מגעיל. יאללה, הנה, יש פה הרבה שרוצים לאכול. רוצה? לא, אני רוצה שתאכל.
לא, אני רוצה לנקות את הסיר. ליאורה, זה בסך הכל אורז. כל אחד יודע להכין אורז. בבקשה, אם אפשר לקחת כמה גזעים טובים ולחתוך אותם. הוא יעשה את זה, תום יעשה את זה. חמודה. הכי כואב לי זה שהיא מסיתה את אינה ואת עמיגאל כלפיי, וזה פוגע בי. אנחנו הולכות לחיות כאן תקופה ארוכה. כן, שנייה ככה. לי זה לא מתאים לחיות בהרגשה כזאת. נכון. מה את מרגישה? לא, לא, רגע. מה אני מרגישה? שאת בנית לך איזה ברית עם שתי הבנות, עם עמיגאל ואינה, ושאת מסתודדת איתם כל הזמן, ומשל אני מדברת אליך עכשיו, את לא מקשיבה לי. אני מקשיבה לך לגמרי. ואת עושה את זה תמיד, את מתעלמת לגמרי שלי. לא, אנחנו היינו באמצע. אז אני אומרת לך שזה צריך מאוד מכוון, כל ההתעלמות. כל הזה שאת... יש לך איזו צורת דיבור מסוימת שבכלל לא כוללת אותי כשאת מדברת. וזה מאוד מכוון. אנחנו לא... לא משדרות על אותו גל. זה הדבר היחיד. אני אמא ואת אמא, ואנחנו אמאות שונות, אנחנו נשים שונות. התנהגות אמאית זה משהו אינדיבידואלי. יש כל מיני סוגי של אמאות. אני בתור אמא לא מתחברת לאופן הדיבור, ללבוש, להתנהגות. מה, את חושבת שאני מאיימת עלייך? את חושבת שאת מאיימת עלייך? כן, טוב. אז ליאור החמודה שלי, את לא מאיימת עליי. כי אם לא הייתי מאיימת עלייך, לא, את לא מאיימת עליי. היית עליי נחמדה, עדיין. שכחי מזה, את לא מאיימת עליי. לא עבר ביניהם חתול שחור. פיל שחר ביניהם פיס שחור, אחי. טיגריס שחור. לא, תשמרו את הציפורניים. אנחנו צריכים את הציפורניים כדי להפריק אותה פשטן. בקצב עשה נזכה בערכת התמים. וחוץ מזה שאת לא מאפשרת לי גם להתקרב לשאר הבנות. איך את מרגישה, אינה, אין זה? במשחק הישרדות יוצא מצב שבארבע בנות שלוש התחברו ממש ואחת לא. זה לא קשור לאו דווקא למשחק. ככה זה בחיים. ליאורה לא כל כך התחברה לבנות. נוצרה סיטואציה שכאילו היא לא בכוונה, אבל היא סוג של אאוטסיידרית ויותר עם הבנים. מה שאת אומרת זה נכון, אבל אנחנו לא נמצאים בעולם. כשאתה בוחר עם מי להיות בקשר ועם מי לא, אנחנו נמצאים במקום הזה. גם לי היו רגעים שכעסתי על ההתנהלות שלך או איך שפנית אליי, ואתמול הייתה דוגמה כזאת. לא היה לך כוח לעשות ככה ולהעביר לי מימייה אחרי אתגר שכולנו היינו בו? אוקיי, סבבה. לא, אני אגיד לך, זה לא שלא היה לי כוח. קשיבי. לא נעם לי שאת באה אליי ואת אומרת לי שאת מתזזת אותי. את נמצאת שתי פסיעות מהמימייה שלך. אני לא תיזזתי אותך. כן, את מתזזת את כולם, זה אופי שלך. הייתה שתיזזת את כולם פעמיים בכל השמונה ימים האלה. פעם אחת תעביר לי מימייה שהייתה מאחורי הראש שלך, כי את מעצבנת. ופעם שנייה להביא זרדים, כי אני שמתי את הבקבוק עם הלגה כדי לחסות את הגשם שבדיוק התחיל. הנה, את... עזבי, את רואה? את לא יכולה לדבר. את שאת למה? אני לא רוצה לדבר איתה. כי את לא רוצה לשמוע. זה סוג של לא להתעמת עם דברים. ליאורה חוצפנית. אם כבר מי שמתזז את כולם כל הזמן, זו ליאורה. אני לא המשרתת של אינה. אם אני רוצה לעשות משהו, אני אעשה. אני תורמת בדרך שלי, וכשצריך לשתף פעולה, אני 100% שמה, וכשאני נחה, אני נחה. זה... אני... כאילו זה... זה טרטור אם אני מבקשת לך את הגרזן? תאמי, לא, הוא לא פה. עכשיו אני מבינה מי המניפולטיבית בשבט. זאת אינה. אינה זאת. אינה זאת. זה רק פנית תמימות. כל הזמן הם מוקצות אחת את השנייה, כל היום. נכון. מהבוקר עד הלילה. מה יש להם? וליאורה מסכנה מבואסת, יושבת כל היום מבואסת. ליאורה, מה קורה איתך? מה? כל יום שובר אני סוברת. אני סוברת באותה רמה. זה ביום אחרי יום. קור. סך הכל, איך מטרה להישאר פה, לא? אינה ואביגיל לא אוהבות את ליאורה, כי ריקי קצת הרעילה אותם עליה. בוא נגיד שלא ציפיתי שאני אבוא להישרדות ואני אתקל בתופעות התנהגותיות כאלה. לא. חשבתי שתהיה שם קצת יותר בגרות.
מה שריקי מנסה לעשות זה להעיף את מי שמאיימת עליה, ובשבילי זה עדיין מוקדם, כי במשחק יש לי פה עוד הרבה מה לתת. לאסוף ולהרכיב כדי לחסום את היריב. רק אם תשתפו פעולה, תמצאו את הדרך הקצרה לראות את האור בקצה המנהרה. זו משימה שאנחנו חייבים לקחת. חייבים. ולוקחים אותה, נקודה. לא יעזור בדין. לא עושים טעויות. פה אתה משלם מהר ובמזומן על טעויות. לא עובר לי שום תסריט מלבד ניצחון שלנו, כי אנחנו לא ישנים, אנחנו לא אוכלים, ואני מאוד מקווה שתמלא את הקיבה, כי המצב הולך ומחמיר. משימות פרס, בשלבים האלה יותר חשובים מחסינות. המשימת פרס נשארת, אוכל, דגים, וכל כך הייתי רעב. אז אני כעיקרון באתי לפה עם אינטרס מאוד מאוד גדול לזכות. אין אפשרות אחרת. בוקר טוב, תינגו, קראו. מוכנים למשימת הפרס שלכם? כן. אוקיי, שימו לב. על הרף סודה בים, הונחות חבילות של קרשים, חבלים ומקלות. יש לכם 15 דקות לשחות אל הרף סודה. הנה. פתאום אחרי כמה דקות יש לי סחורת ויש לי בחילה ואני לא מסוגלת לעמוד על הרגליים. אוקיי, שימו לב. יש לכם 15 דקות לשחות אל הרף סודה. הנה, מה קורה? היא לא בסדר. פתאום היא מתחילה להתמוטט לנו מול העיניים. אנחנו מלחצים טיפה, אני רואה שהיא לא בסדר. זה דבר שנורא מפחיד סך הכל. תושיבו אותה לאט לאט. תנו לה מים. השמש יקדה לראשים ופשוט צרבה אותנו בבשר. אנחנו לא ישנים טוב, אנחנו לא שותים טוב. במים שלנו בבאר יש תולעים ואנחנו מאוד נזהרים. זה יכול לקרות לכל אחד מאיתנו, אנחנו מאוד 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 עייפים. בעצם מצחיק, כי אנחנו עברנו את הלילה הקשה, ואנחנו לא אכלנו, ופתאום אינה מגיעה וככה מתעלפת. שמחתי ששבת אינה גור קצת חלש, כי אולי זה ייתן לנו איזה יתרון מסוים. נורא פחדתי למקום שלי בשבת. זה כאילו מסמן אותך כמסכנה ואוטסיידרית, וזה לא הייתה הסיטואציה. התאוששת, אינה. יאללה, סליחה שהפרעתי לך. הכל בסדר. אוקיי, שימו לב. על הרפסות הבעיה מונחות חבילות של קרשים, חבלים ומקלות. על החוף שתי מנהרות עשויות מעץ ברוחב 15 מטרים. יש לכם 15 דקות לשחות אל הרפסודה, להוריד את החבילות לחוף, להניח אותן ליד המנהרה של השבט השני, ולהתחיל לחסום אותה כך שאי אפשר יהיה לעבור דרכה. ואז כשאתן את האות, תתחלפו עם השבט השני ותפלסו את הדרך במנהרה שהוא חסם. השבט הראשון שיפלס את הדרך במנהרה ויעביר את כל חבריו עד לנקודת הסיום, ינצח במשימה ויזכה בפרס. רוצים לדעת על מה אתם נלחמים? כן. השבט שינצח במשימת הפרס יקבל את הדבר הבא. שימו לב. וואלה, ציוד דייק. ויספל, אתה איתנו. לא להתעלף. אני בהלם, אני דייג בגיל 8. בשבילי דייג זה דבר מאוד חזק בחיים שלי. אותו רגע התחושות היו מטורפות. שימו לב, קרסים, מצופים, חוט דייג, משקפת צלילה, חכה, צלצל, מלכודת סרטנים ומלכודת דגים מקומית. שווה, לא? שווה. עם השיניים אנחנו הולכים לקרוע אותם, לקחת את המשימה בקלות. אבל עוד לא ראיתם כלום. אמרתי לעצמי, מה הוא הולך להגיד לנו עכשיו? בוא נאמר שהפרס הזה יוכל ממש להזניק אתכם, ואולי גם לעזור לכם בהמשך. שימו לב,
הוא ניקה את האוקיינוס מדגים. הוא האכיל שבטים רעבים. אמרתי, מי זה? הוא בנה מחנות. הוא השתתף בשתי עונות של הישרדות האמריקאי. הסתכלתי, רציתי לחשוב. לפני שראיתי הישרדות ישראלית, ראיתי את ההישרדות האמריקאית. אני עכשיו, כשאני מדבר על זה, אני מתרגש. מת על הישרדות האמריקאית. 38 מיליון אמריקאים אהבו אותו מספיק כדי לבחור בו כמתמודד הנערץ ביותר. מאז הוא מיליונר, ואחרי הכל הצלחנו להביא אותו לכאן. השלמת ציוד הדייג לשבט שנצח במשימת הפרס הוא לא אחר מאשר... השלמת ציוד הדייג לשבט שנצח במשימת הפרס הוא לא אחר מאשר... רופרט! משום מקום מגיע כזה איש מערות. פתאום אתה רואה איזה דוב גריזלי כזה גדול מפלס את דרכו עם מצ'טה דרך השיחים שלה? וואו! רופרט מהישרדות האמריקאית, אני ראיתי אותו בהרבה מאוד תוכניות. אתה צריך לשפשף את העיניים כדי להאמין שרופרט מגיע להישרדות הישראלית. Hello. How are you? I'm very good. Good to see you here. Good to be here. I can't believe I'm back on Survivor. Yeah, you. Actually, this is your third time. My third time on Survivor. Wow. I've been trying for years to get back. Now I'm back. הוא נראה כאילו לא אמיתי, כמו איזה קרקטר איזו סדרה שבעצם כן, זה משהו, הוא קרקטר מסדרה. So, have a look. This is our survivors. What do you think of them? I see already starting the pain and the hurt and the burns and the bugs. I see already the itching and the... It gets better. You think you can help them? Oh, I know I can after the second one. I found freedom. I found that we belong out here. We just kind of have forgotten. That's why we're the strongest ones on this planet, because we're the best ones out here. You just got to learn how. What are you going to do in the camp? You know, my favorite thing out there in the water, tons of food, tons of food. Fish. When I was out there swimming, I already have seen fish everywhere. Big mussels and clams, big hunks of meat. Wow, we will eat. Sound tasty, whoever huh? Whoever gets me, we will eat. Woo! אתם רוצים אותו? Yeah! They want you! Good. I want to be with you guys. לא הבנתי בכלל מה... מה? If you haven't made fire yet, I help you make fire too. But after you get food and water, the game gets a lot better. Then it turns into the mind, not just your body. כמו אני רואה איזה סופרמן כל יכול שהולך לסדר את הכל פיקס. ראיתי כבר את רופרט, הם הביא לי לא מעט דגים. אני חייב לנצח את המשימה הזו. רופרט? נחלתי לו כפיים, אפשר לא יודעת מי זה. מה אני צריכה אותו על הראש? היה נראה לי מטומטם. That's the winning shout. That's how you all will feel. When we get together, you will all have that power. בוא נראה איזה שבט ידע לחכות את השאגה הזו טוב יותר. קראו. That's pretty good, that's pretty good. אוקיי, תינגו? Very good. Now, they have a few more people. A few more people, a few more voices. You guys be strong. הרופרט הזה מלחיץ אותי עם השאגות שלו, וזה לא עדין במיוחד. אוקיי, כדי לשמור על שוויון מספרי בין שני השבטים, תינגו, אתם 9, קראו, אתם 7, שניים מכם ישבו בצד. מי הם השניים שישבו בצד? אינה ויעקב. אינה וקריספל. אוקיי, אנחנו, מתחילים. לזכות ברופרט זה בעצם לזכות בשורד המספר אחת בעצם. אוקיי. תינגו, קרא, מוכנים? מוכנים. צאו לדרך! שני השבטים יוצאים אל עבר החבילות שבים.
עצים צהובים ועצים סבולים. אנחנו היינו לקחת את העצים הצהובים של קראו, להביא אותם לחוף, וקראו היו צריכים להביא את העצים שלנו. המשימה הזאת היא לא סתם משימה, זה משימה שהיא מלחמה. שבעצם משדרגת לנו את איכות החיים בכמה רמות, גם ציוד דייג, גם רופרט, שבבתי ספר של הישרדות מלמדים עליו, זה משהו שממש ממש שווה להילחם עליו. קדימה אנשים, משימה פרס, תנו את הכל! Don't stop, I'm worth it, I'm worth it. תום, הראשון עם שתי חבילות, מגיע, זיו מיד אחריו. אני מאוד רעב, מאוד מאוד רוצה לאכול דגים. זה מה שחשוב, איך משיגים אוכל. אם רופרט מסוגל להבטיח דגים, אני איתו עד הסוף. הרבה קשים יש להם להגיע לחוף. המרחק הוא גדול מאוד מהמנהרה. Never stop, never stop. הפרס הוא אחלה פרס. קודם כל נזכה בו, אחרי זה נשבור את הראש בלעה שלי. חנוך, עם עוד חבילה, גם יעל. יאללה, בואו. הקרשים היו כבדים רצח. אני הרגשתי שאני סוחבת קרש, ואני נובלת ככה יחד איתו. לא מתאים לי עכשיו לחזור עם איזה יוצר ששואג. אני יכולה להסתדר גם בלי דגים שהוא יפות. You know, the yellow team working not so much together. They're leaving people out there. The purple team working together. I agree with you. I agree with you. אני מזכיר לכם, רק לאחר שתעבירו את כל הקרשים ותניחו אותם על המחצלת, תוכלו להתחיל לחסום את המנהרה של השבט השני. תינגו, כבר עם כל הקרשים על החוף, הרפסודה ריקה. יאללה, אביגייל, רוצי כבר. הלאה, הלאה. אביגייל, עם החבילה האחרונה. הכתפיים כובעות מרוב שהקרשים כבדים. אבל אם אתה רוצה לזכות בפרס, כי כמה הזדמנויות יהיה לי בחיים לפגוש מישהו כמו רופרט. Be hard, I'll be worth it. תחזור אליך. קדימה, קראו! משימת פרס! Gotta work together. גם שבט קראו, כמעט מסיימו להביא את כל הקורות. אבי, עם החבילה האחרונה. שבט תינגו, כל החבילות על המחצלת. קדימה, אנשים, לחסום את המנהרה! עברנו לשלב השני של המשימה. בעצם התחלנו לחסום לחברי שבט קראו, ליצור להם כמה שיותר בריקדות מקרשים, כדי שהזמן עד שהם יצליחו לעבור בכלוב העץ הזה, יהיה הגדול ביותר. גם אתם קראו! לחסום את המנהרה! דיביק! שני השבטים משקיעים מאמץ אדיר כדי לחסום את המנהרה של השבט השני. כל אחד ניסה כמה שיותר לעשות קשרים מסובכים. נעשה קשירות מסובכות ששם הם יתקעו. חברות חבל אליי! Remember, you have to build that solid! בוא, איפה אתה שואל? מולי, קח את זה, קח, תראי את זה, תכניס את זה שם. קדימה, קראו, קדימה! קראפט צמוד ביותר בין שני השבטים. תביא פה קרש, מי זה פה? מי חופשי? אני התחלתי לצעוק, בואו נדחוף קרשים גם סתם. מי חופשי? מי חופשי? מי חופשי? וכמובן שאף אחד לא הקשיב לי, כי הגברברים של שבט קראו יודעים יותר טוב. חצי דקה אחרונה, אנשים! 30 seconds, just grab more material. תזכיר לי ממש את הרגע לפני ל"ג בעומר שאוספים כמה שיותר קרשים כדי שיהיה לנו את המדורה הכי שווה. 5, 4, 3, 2, 1, תם הזמן! אין לנוח, משימת פרס. שני השבטים, מוכנים? כן! עכשיו על כל שבט, לפרק את המחסומים שבנה השבט השני ולעבור את המנהרה. מוכנים? להתחלף, קדימה! This is the real challenge. This is it. How fast can you work together? שני השבטים, מתחילים לפרק את המנהרות. התחלנו להוציא קרשים בטירוף. נראה לי שמשכתי שם את האנשים עם הקרשים. אני הייתי חדור מוטיבציה. באת כמו שנקרא למשימה הזו. עכשיו כבר להפוך את הקערה. אנחנו חייבים להתחיל לנצח. הפרס היום הוא אחד הפרסים הכי שווים. שבט תינגו מתקשה. הקשרים של קראו מחזיקים מעמד. So close. אף שבט גדול ניסה לעבור. ראינו את הפתח הקטן שם באמצע, ואז צרחנו. ואנחנו מתחילים לצעוק להם, כנסו, כנסו, אתם יכולים לעבור, אתם יכולים לעבור.
שבט אינגו מתחיל לעבור את המנהרה. תום מוביל אותם. אנחנו ככה די נלחצים מזה ומנסים לעבור גם כן במערה שלנו. גם שבט קרא רוצה לעבור. ראיתי פתח שביום רגיל אני לא עובר בו. היה צמוד לי לגב, צמוד לגוף, אבל זה מה שנקרא התאבלות על המשימה. תום איתינגו כבר בחוץ. גם חברי קראו מתחילים לעבור את המנהרה אחרי שי. הפתח שלהם צר ביותר. שבט איתינגו ממשיך לעבור. גם טל בן דוד יוצא. שי מפלס את הדרך לשבט קראו. כל הקטע של אטרף במשימות זה צד שאני חייב להביא איתי לשבט. שי במשימות נהיה חיה. אפילו זה קצת מרשית, אבל זה באמת חשוב לנצח אותם. שי כבר בחוץ, גם יעל בדרך. קלנגנדר אחרון מתינגו בחוץ. שבט תינגו, מנצחי, במשימות. אני מאוד התרגשתי, אני כבר לא יכול לסבול את ההפסדים האלה, אני לא רגיל להפסיד כל כך הרבה. הייתה שמחה ענקית, כל כך היינו גאים, כל כך שמחנו שזכינו ברופרט. מגיע לנו שרופרט יהיה איתנו, כי אנחנו הקבוצה היותר טובה. חבר'ה, ניקוד, ניקוד! אופה, ניקוד! שיפה פה לעבורה! אני קולט ומבין שיש לנו עוד חבר שבט. הנועם של ארצות הברית. נועם. 50 נועמים. ניסי, ניסי. We eat. One day. We eat. זכינו בו סוס כזה, שנראה שכל דבר קטן עליו. תקשיבו, לא משנה דק ולא משנה קריש ולא משנה את הרופר הזה שאוכלו. מחר אנחנו באים בכל הכוחות, אבל זה לא משנה. אני מוצא לך חסינות. עבדנו יפה, עבדנו יפה. פאק, אנחנו עובדים יפה. אחרי משימת פרס כזו שווה. אני עצבני, זה מרתיח אותי. שבט אינגו, מטר ספורים ממני, רוקדים ושרים. חשוב זה הגישה, ולא נכשלנו בזה. זה ממש מבאס, זה ממש מבאס. אני כל כך רציתי מורה דרך, שהסביר לנו קצת מה לעשות פה על האי. זהו, הפרס הלך. שבט אינגו, כל הכבוד חברים, ניצחון שני, רצוף, כל ציוד הדייג הזה שלכם. וכמובן, החיזוק המשמעותי ביותר שיוכל לעזור לכם עם האוכל, עם הדייג, עם הכל, רופרט. רופרט? אוקיי. Rupert, I'm going to give you the buff. Oh, very good. For now. Okay. You're a new member of Tinago tribe. Okay. Yes. סוף סוף אנחנו מקבלים גם ציודאי וגם מישהו שיכול לתת לנו קצת מהניסיון שהוא צבר בשתי עונות. Oh, we're going to eat tonight. We're going to eat tonight. Big food, big meat. האושר היה חזק מאוד, חזק מאוד. ידעתי שאנחנו הולכים לאכול דגים. מה עם ציוד הדייג שלכם? רופרט, קריספל, שקית על זה. בואו כמו שניכם. ביג פיש, לא, ביג פיש. אני הולך פה עכשיו לקרוא את הים. גם הציוד דייג עצמו, זה היה דבר חזק מאוד, חזק מאוד. ידענו שיש לנו עוד פוש לעוד איזה כמה שלבים פה בהישרדות. We get this? No, take this. Okay, go. We get this too. Always take whatever you can get. שבט קראו, אין לי שום דבר בשבילכם. שני השבטים, חזרו למחנה. והלך ארוחת ערב, הלכו הדגים, הלך רופרט, אין מלכודות, אין חכה, אין רובה. חוזרים למחנה, רעבים, עצובים, מיואשים. עשינו משימת פרס לאחר הפסד, היינו מבואסים, עוד פעם הפסד, וככה כבר נהיה אולי השם השני של השבט. אנחנו לא צריכים שום רופר, אנחנו נעשה את הדברים לבד, זה יהיה יותר מתוק, יותר טעים,
וזה יאחד אותנו גם. גם דגים נשיג, גם אש אנחנו נשיג, הכל יהיה בסדר. מה, יש לו הרבה ניסיון, הוא היה פעמיים. רואים שהוא היה פעמיים, הוא לא משוגע. הוא עושה רשם שהוא איש שבהחלט היה יכול לתת לנו כמה טיפים בייחוד על איך משיגים דברים נוספים לאכול. אני מה זה רציתי אותו איתנו? אז הגיע אותו? שלום, שלום. הדס מאוד התאכזבה, מסתבר, שרופרט לא היה איתנו. אין לי מושג למה. אני הסתפקתי יפה מאוד באורס חם. כל האמריקאית הזאת של יאה, it's gonna be fun. מה אני צריכה אותו על הראש? אורס נטול כלום? אנחנו עפות עליו. מה צריך בחיים? צריך תמיכת פוף, מזרון, קריות נוגעת. אוף, שניצל, כיפור, בייביליף, בוסם, עקבים, בגדים. היית עכשיו יכולה לשים אותו. תחתונים, מברשת שיניים, מוזיקה. זה מה צריך בחיים. אני לא צריכה את רופל. כל ההישרדות הזה, אין ספק, שבא לי בבום. ומי שיראה אותי פה, זו תהיה הבדיחה הכי גדולה מבחינתו. כי לא להשתמש בבוסם זה מוריד לי את המצב רוח. וגם שמפו, וגם מרכך, כאילו... זה נשמע מאוד פקטי, אבל אין מה לעשות, זה ככה. אז מה, הם אוכלים על המדג, אה? אתם חושבים שהם יעשו איזושהי ג'סטה ויבואו... ממש. לא? מה, יעשו לך טייק אווי? רופרט חזר איתנו למחנה. אנחנו ככה שמחים, מאושרים. The name of the whole tribe, Rupert, I would like to welcome you to your new tribe. Thank you. I love being in a new tribe. הוא בא עם הקול המדהים שלו והצחוק הגדול הזה שלו. Thank you. כשרופרט הגיע, בעצם הוא הפיח חיים חדשים בשבט. טוב, nice to meet you. Nice to meet you. הוא הביא איתו אנרגיות חיוביות, הרבה מרץ. Very good to meet you. Some of us should work on fire, and if you got people that are good at tying the hooks, we'll go out and catch some snails, smash some snails, get some bait, throw a hook in there. רעיון חזק. Good luck. Okay. כולם היו ממש, ממש נרגשים. אוהד, קבל בלייק. אתה הולך בקטנות. תן לו שיחצוב את זה. הלכנו להביא חלזונות מהמים. רופרט אמר שחייבים את זה, וזה מאוד מאוד יעזור לנו לדוג. בעשרה איש, עבדנו בטירוף. הייתה כאן עבודת צוות מאוד מאוד מאומצת. מכירה את רופרט מהישרדות אמריקה? יהיה גדול, מואב, בואו כאילו... מה אתה אומר לי? הוא השורד האהוב על האמריקאים. מה אתם חושבים עליו? מקצועי? מקצועי? ואין חכם כבעל ניסיון גם. אנחנו ככה מרגישים שקיבלנו חטחת, חיזור חיובי. בעזרת רופרט אולי נאכל דגים. You want a fish? Yeah. מיד. You want to fish? Yeah. I'm gonna go fishing for hours and hopefully I can bring something back. רופרט עכשיו בהול אוף פיים של ההישרדות, שבבתי ספר של הישרדות מלמדים עליו שהוא... באמת, דייג אדיר. There's no fish in the ocean. פתאום אנחנו רואים את רופרט יוצא מהים. מצפים לראות איזה דג, משהו, תמנון שיחזיק, שיהיה משהו לאכול. לא דגים ולא ים. I've already failed my first test. I didn't bring a fish back. סיפיתי, רופרט הגדול, זה כאילו, וואו, וואו, רופרט, רופרט, כולם דיברו. וואלה, איפה זה ואיפה מה שציפיתי. Maybe you can make it a manual one? We can still use it. איך זה נשבר? ניסה להיכנס לים להביא משהו עם הרובה, שבר אותו. When I was a young boy, ברור שעדיף היה אם הוא היה מביא את הדג שעליו הוא היה חתום, אבל... אני חושב שיש לו הרבה ניסיון, לא רק עם דגים, אלא עם כל הסביבה. Being able to climb a coconut tree, I just want to try what it would be like real quick to see. Tie your shoelaces. One,
Sheldon? Rupert! I think it's dangerous. Yeah. Yeah, no way, no way. I'll never be able to get such a straight up and down tree. Yeah. My fingertips and my toes are not strong enough to climb straight up a coconut tree. I got two steps. I'm like, there's no way. I gotta go 50, you know. I didn't want to break my neck. I gave that one up. Let's go look more. Just gonna kind of clean this area out a little bit and start a fire right here, and we'll get a big fire. We're gonna get a big pile of steel right here. This burns. Okay. This burns underwater, this will burn. You say that if we scrape it, one spark will do? Yes. One spark. Okay, I guess we should have warned you a week ago. הוא לימד אותי לגרד מאבן האש את המגנזיום, שהמגנזיום בעזרתו אפשר גם להדליק אש מתחת למים. Let me get a better pile of steel. הבינו שאולי בגלל שהוא יש לו כל כך הרבה experience וזה, הוא ידע להדליק אש. Why is it not going? Just don't understand. Scrape some more steel. אני רואה את רופרט יושב עם הבנים ואין אש, לא מצליחים להדליק אש. התעצבנו, אמרנו, הביאו לנו את רופרט, מלך ההישרדות, ואין אש. זה היה מאוד מאוד מאכזב. I'm feeling bad. Don't feel bad. Rupert, don't give up. No, don't give up. I want to be better. You need to have hope. הכי אבסורד. שחשבתי שהוא בשנייה עם האבן אש הדליק אש, כאילו האצבעות שלו אמורות להיות מאבן אש. Wanna give me to try to make fire? Sure. הנה, זה בשנייה נדלק. הנה, נדלק. תנסי, תעביר לזה. מצחיק את זה שאנחנו מצליחים להדליק אש והוא לא. I feel bad about the spear. I feel bad, you know. Don't worry about it. I don't know why. I don't know why I couldn't spark that fire. It's not as easy as you remember. תגיד לי חנוך, לאיזה רוחב נפתחת היד? איך זה באמת עובד? איך הפתיחה... איך הפתיחה נעשית? רק שאתה רוצה למשיט היד. אתה מושיט את היד. רק הגומיה סוג הזה. הקטע הזה של היעד מושך תשומת לב. האנשים בישראל במיוחד לא יודעים להתמודד עם נחות, עם מוגבלויות. זה נושא שהוא מאוד מאוד קרוב לליבי, הרבה פעמים כואב לי, כי אני חושב שהציבור שלנו לא מספיק מודע למציאות שסביבו. כמה לקח זו זרוע, אחי? האמת? כן. לא יודע ולא רוצה לדעת, שזה אתה משלם מיסים. קודם כל שתהיה בריא, הלוואי. שמחתי בשביל חנוך שהוא יוכיח ש... גם בן אדם בעל מוגבלות פיזית יכול להגיע לדרגים הכי גבוהים שיש. ומה זה קרה לך בלבנון? מה ה-RPG? לא, אגב. שהבאת הכרה? לא, אני. אבל הבנת שיש בעיה רצינית איתך? ראיתי הכל. ולא התעלפת? הבאי שהייתי מאבד הכרה, הלוואי. ממש היד הייתה באוויר? כן. כאילו לא הייתה, הייתה יד בכלל? לא, הכל הלך. אני צריך גם פה לתת איזשהו מושג לאנשים שבעצם המציאות של אנשים נכים או עם מוגבלויות זה דבר טבעי. זה חלק מהאוכלוסייה, וזה הגיוני, וזה בסדר, ואנחנו גם יכולים לעשות הכל. זה דרך, היה משבועיים כזה, באסף הרופא. בחדר לידה. איזה מלך. חדר לידה? אני עושה לידות מלקחיים. יאללה, זה גמור. איפה בא לי עכשיו לדומה ככיים? אני בסרט, הוא עוזר לי למשוך את התינוק החוצה, מביא לי... אחרי מועצת השבט האחרונה התחלתי להרגיש שחנוך מתרחק ממני ומתקרב לבנים, ואם אני רוצה להישאר במשחק הזה, אני חייבת לעשות משהו, אני חייבת להתקרב לבנות. תגידו, בבית שאתם משועממות, מה אתם עושות? לשמוע מוזיקה, להיות במחשב קצת.
לראות טלוויזיה. אני מאוד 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 צריכה את הזמן לעצמי. אני חושבת אם הייתי מיליונרית, הייתי לומדת כל החיים שלי. יש לי דיפלומה בתיכון מחשבים, דיפלומה בצרפתית, דיפלומה ב... מה עם חבר? עיוורת הדס. אני כן מחפשת מישהו, כי אני כבר בת 27. כאילו, אני חושבת שבכל החיים שלי הייתי אולי בשני בליינד דייטים שלא הלכו טוב. ובאחד, תודה לאל שהכרתי את הבר מינית, היא כל הזמן דביעה לי צ'ייסרים, מה זה הצילה אותי, מה זה משעמם. באיזשהו שלב הוא שאל אותי אם אני רוצה לבוא איתו לשירותים. אמרתי, לא, לא, תודה, אני אלך מתי שאני צריכה. ואז אחרי זה שהלכתי, הבנתי למה. זה בחדר אחד של שירותים, יש שתי אסלות. הדס היקרה, שגבר רוצה להכניס אותך לשירותים, זה לא בגלל האסלות. רגע, את גם רבותה, נכון? כל אחת סיפרה קצת על עצמה, וזה היה מאוד כיף, מאוד נתן הרגשה של פתיחות. חופשי זה, חופשי זה לגמרי לבד. היה הפרש מאוד גדול בין מה שציפיתי מרופרט לבין המציאות שרופרט בא. כעיקרון הוא היה אפילו עוד אחד שצריך לאכול. בואו נעשה לו שרשר וניתן לו קצת לנוח לי, הוא אולי אפסיק לעבוד מהרגע שהוא בא לפה, וניתן לו קצת להירגע. נעשה לו אורז, יהיה מבסוט. רופרט! You can sit down a little bit. Have a rest, we'll do you some rice. Huh? But I didn't want to eat until I caught what I ate. I thought I could catch a fish. Felt bad and disappointment from myself. יאללה, סימי, סימי, מלא אורז, מלא, מלא, אנשים רעבים. כן, לא אכלנו היום. סימי, זה 14, 15, 16 אפילו. כן, כי יש אותו גם. בוא נחרק. רופרט בא, חשבנו שיהיו לנו דגים, ויהיה לנו אורז, ויהיה לנו פירות, והכל יהיה מצוין. חשבנו שמגיע המושיע. אבל הוא לא הצליח להביא דגים. זה מבאס רצח. Every one of us sometimes doubts yourself. In a hard situation, the strong keep going. I like being one of the strong. There's food here somewhere. It's just trying to find it. It's just like the fish in the sea. They're here somewhere. You just have to be persistent. מדהים אותי הרופרט הזה. אחרי כל הכישלונות שלו, הוא לא התייאש. הוא ניסה שוב ושוב. הנחישות שלו הייתה מדהימה. I'm so glad that I was able to bring some fish in. To be able to have me and count on me, I'm glad I was able to come through. I'm glad I was able to bring food. Okay, definitely. Oh, oh my gosh! Yes! This is kosher! Yes! רופרט תפס שתי דגים שהם רעות. שתי דגים כשרים. באמת, אני בהלם. אני דייג מגיל 8. אני תופס דגים בכל השיטות. הייתה סצנה בהיו היה שאומר, ראיתי אותם יושבים על גדת הנהר, מכניס חוט, מוציא דג. ככה היה עם רופר. רופרט חושב שני דגים שנראו כל כך טעימים. היינו בשוק, כולנו צרחנו. זה לא יאומן. וזה לא פוסים, כאילו, זה הדג הכי כאילו אין. אני מתמצא בדגים, זה לא פוסים. זה דג בין... לפי דעתי הכי טעים, כאילו שיש. מעכשיו אין כל חשש, לא כוס על הסיר מולבש. יואו, איזה יופי. Wonderful. Thank you. I got very, very lucky in being able to bring some fish in tonight. Because those seas are hard.
מיד בהישרדות. The women sometimes in Survivor. You know, we should be saving the bones, and you could put the bones in some fresh water, make you a little soup. Fish head soup. טוב, יאללה, מה, אתה לי יוצא לחוק? אנחנו כבר כל כך הרבה זמן פה, לא אכלנו כלום חוץ מאורז. Oh, it's so good. פתאום יש טעם אחר, וטעם טוב. זה היה בחיי נפשות, לכולן עלה קצת הצבע בלחיים. יש עוד אינה? Dinner tonight was wonderful. Wow, they ate a lot, and I was worried that they eat too much tonight to even let the fish be kosher where everybody was happy. Couldn't be any better. Thank you, Rupert. Oh, thank you are very welcome. Thank you. Rupert, can we call you Whoopi? You can call me whatever you like. חוץ מיכולות הדייג המוכחות של רופרט, רופרט הוא גם שחקן חברתי מעולה שהגיע למקומות מאוד גבוהים בהישרדות האמריקאית. לכן בערב ביקשנו ממנו כמה טיפים של אלופים. In our season, we voted out the ones that were hard to refuse. Ones that try and tell you what to do all the time. That want to control the situation all the time. They want to be that in charge person. When you're in pain, you don't want somebody telling you what you're supposed to do. You leave me the heck alone. אחרי שכולם הלכו לישון, אני צצתי ככה וראיתי את רופרט יושב מול המדורה לבד, ופשוט בצורה מאוד אינטואיטיבית קמתי, הצטרפתי אליו, ואמרתי לו, אני רוצה להתייעץ איתך. The women sometimes in Survivor bond together very strong and go up against all the guys. If you're on the bottom of the women's alliance, it's not good. I know. Instead of just putting all of your faith into the girls' alliance, go to the boys. האסטרטגיה שלי היא בעצם להמשיך ולחזק את הקשר שלי עם הבנים, להיות יעילה, נחוצה, בטוח לא שתלטנית, ומצד שני, מערכת יחסים טובה עם הבנות. מודה אני בפניך, חי וקיים, שהחזרת בי נשמתי בחמלה רבה אמונתך. You wake up in the morning, you blessed God, you thank him that he gave the soul back to your body, something like that. Right. We have something. I think it'll fit. אמרנו עם רופרט הוא תינגו. אז תינגו, צריך לקבל שרשרת, כמו כולם. וולקאם. זה כל כך מעט וזה כל כך שולי, אבל זה נותן לך איזה פן שעשית משהו למישהו אחר. משהו אישי, משהו שישאר איתו. It's been amazing. It's been amazing. Thank you all. Now you are more than officially. Now I feel like a member of the family. The familia. The familia. Thank you. I'll have it forever. רופרט בן אדם מאוד מאוד מרשים, שלימד אותנו בזמן קצר המון, המון דברים. אולי עכשיו, בגלל שרופר תפס דגים, יש מצב שגם אני אביא איזה דג כשר, משהו, אחד, שתיים. רוצים לדוג היום, מה? משהו? חייבים. יעקב. מי לדוג בזאת השם? יאללה, בעזרת השם, איזה דג גיגון. משהו לשבור את הקרח. If I catch the first one, everything now. Right. Promising to bring fish home? Yeah. I can get away with promising and not coming through. Yeah. If you promise,
and don't come through, they're going to use it against you. So always say you're tried. I tried. You tried. This is what I say in Hebrew. Ishtadlut. Ishtadlut. Ishtadlut, yeah. Ask you to join me to get the tree mail this morning? Oh, God, I would love to see where tree mail is. Let's go. Good. Okay, go on. Now, unfortunately, it's written yeah, in Hebrew. Yeah, it will probably be written in Hebrew. You're holding it already upside down, which is great. Now, do you read left to right, right to left? Which way yeah, do you read? Yeah, we go right to the left. The kadur hu agol, tzahov o segol. So the ball is round, rounded, right? Mm-hmm. It's round, yellow or purple. B'mesima hayom en kartis adom. En chukim. תקריא קודם כל. בזירה רטובה, מטרה חשובה. להגדיל את הפער ולהגיע לשער. פוטבול. איזה כיף! אני פשוט מרגיש את זה שהיום הגיע הזמן לנצח. המשימה הזאת הפעם תהיה שלנו. במועצת השבט הקרובה, מי שיהיה שם זה יהיה שבט אינגו. לא קרה הוא. אינגו, קראו, בואו אליי. בוקר טוב, תינגו, בוקר טוב, קראו. אתמול במשימת הפרס, שבט תינגו זכה בציוד הדייג, וכמובן, רופרט, ריספל. כן. אז זה חבר השבט החדש שלכם. מדהים. בוא תראה אותו לוקח עצים, עם השיניים הוא קורט אותן, זה אני לא יודע מה זה הדבר הזה. זה עוצמה, הוא עוצמתי האיש הזה. הנה, ספרי לי על ארוחת הערב שהייתה לכם אתמול. אכלנו אורז, ואז רופרט בא עם הדגים. שתי לוקוסים, ענקיים, כל השבט באלם. אני חושב שהריח של הדגים עוד לא ירד לי מהיד. שבט קראו, איך עליכם? עבר הלילה, הבוקר. הכל פיקס. אנחנו אכלנו כמו שצריך, ישנו טוב, הדלקנו אש, אנחנו מוכנים, לא רואים בעיניים. גזרו. שי, איך אתם מגיעים היום למשימת החסינות? אחרי שחווינו פעמיים את מועצת השבט, זה בוער בנו. כולם חדורי מוטיבציה, על סף הטירוף הייתי אומר. יאללה, מחכים. שי אומר, על סף הטירוף. הטירוף יתפוצץ כשנתחיל את המשימה. אנחנו רק לניצחון, יערק ובל יעבור. אז אני מבין שהיה לכם יום מוצלח אתמול בסך הכל, אבל לכל דבר טוב יש סוף, והגיע הזמן להזדקות על הציוד. שבט אינגו, אני צריך את רופרט בחזרה. Love being on your tribe. Take care of me. Thank you. Oh, yes. Did you see? I am official. I will have it forever. What do you think about it? I had a great experience. I was able to come back, play Survivor for a third time with a wonderful group of people. Very strong team. Rupert, I know you love being here. I do. But it's time to say goodbye. Debuff yourself. Can he keep it? Rupert, you're no longer a member of the Tinago tribe. I loved being a Tinago. Rupert, before you go, one big shout for us. To the Tinagos! Yeah! כבר הלך לי הגרון מזה, וככה הוא עזב אותנו, השאיר אותנו לשרוד באי האבוד. Safe journey home. Thank you. חיבור שלי עם רופרט הוא חיבור חם. הוא אמר לי, הנה, זה מה שהוא יודע. נורא רוצה לעזור, קחי את זה ותראי אם זה יכול לעזור לך. הוא נתן לנו אינפורמציה, נתן לנו הרבה עצות. זה יחסר לי, כן, זה יחסר לי. I just want to say to Corral and Tinago, you can do it. It's all in your mind. מיד, הצצה לפרק הבא של הישרדות.
פתאום אינה מורידה לי תחתונים. אינה, מה אתה פשיטה אותי? אני פרק לך את הצורה, אני אשית את כולך. קרב ההפקות כאן! קרב חתולות בתוך בוץ, ואני מרוצה, חבל הזמן.